שלום תלמידות יקרות, ברוכות הבאות לעוד שיעור שלנו. השיעור שלנו היום עוסק במצווה חשובה, הפרשת חלה. ואני יודע שהמורה המוריה תעשה אתכם תהליך של בת מצווה והכל, אבל עדיין זה בספר שלנו וזכיתי ללמד את להכין את השיעור הזה, אז אני מקווה שבאמת הדברים יהיו כמו שצריך. השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת אמי מורתי אסתר בת שרה, שנפטרה לפני כ-20 שנה. והיא עסקה בנושא הזה, הנושא הזה היה מאוד מאוד קרוב לליבה, היא גם הייתה מעבירה שיעורים ברדיו ועושה ערבים של הפרשת חלה. אני מצרף לכם גם את התמלול של השיעור שהעבירה ברדיו פה בתיאור הסרטון, אז אם אתם רוצות להרחיב בשמחה רבה. אז בואו נתחיל עם איזה שיעור של סרטון של הקדמה קטנה, ומתוך כך נגיע לדבר החשוב, אנחנו גם נגיד כמה דברים, אז בואו נתחיל. כתוב בספר החינוך שאת מצוות הפרשת חלה קיבלו בני ישראל לאחר חטא המרגלים, שבעקבותיו ניטלה הברכה מבתי עם ישראל, וכדי שתחול שוב הברכה בבתיהם, צוו בהפרשת חלה, שנאמר, וראשית אריסותיכם תיתנו לכהן להניח ברכה אל ביתך. על ידי קיום מצוות חלה כתיקונה, נשמר הגוף בריא ממחלות בגוף ובנפש, ושורה ברכה בבית. אדם שמקיים מצוות חלה יקצור ויוכל ממה שזרה ויזכה בברכה של שובע ואריכות ימים. מסופר על האישה האלמנה הצרפתית שאליהו הנביא שהיה כהן נשלח אליה על ידי השם. כשפגש אותה ביקש ממנה מים לשתות ופת לחם לאכול. האלמנה שהייתה מאוד ענייה השיבה לו כי אם תיתן לו מהאוכל שלה לא יישאר לה ולבנה אוכל והם ימותו. אמר לה אליהו הנביא שתכין עיסה ותפריש לו עוגה, ולאחר מכן תאכל אי ובנה, והסביר לה שהשם הבטיח כי מי שמקיים מצוות חלה לא יחסר לו מזון לעולם, והבטיח לה שכד הקמח לא תכלה וצפחת השמן לא תחסר, וזה אומר שתתרבה הברכה בביתה ולא תזדקק עוד למתנות בשר ודם, וזה אכן מה שקרה כפי שהבטיח לאליהו, כד הקמח לא חלת וצפחת השמן לא חסר. אז ראינו את סרטון ההקדמה הזה, ואני אגיד עוד כמה דברים על הפרשת חלה. קודם כל יש באמת שלוש מצוות שמיוחדת לנשים, שכתוב עליהן במסכת שבת, שעל שלוש דברים נשים מתות בשעת לידתן, על שאינן זירות בנידה, בחלה ובהפרשת הנר. שלוש מצוות שידוע שהן שייכות לאישה, האחד זה קדושת הבית, אחד זה קדושת המאכלים, והשלישי קדושת המשפחה. קדושת המשפחה, קדושת המאכלים, והקדושה של הבית. בכל אופן, השלוש המצוות האלה, דרך אגב, שעושים טקס חינה, חינה ראשי תיבות, חלה, נר, הדלקת נרות, אוקיי? אז כשעושים את טקס החינה זה בעצם הכניסה של האישה לשלוש המצוות החשובות האלה וההדגשה שלהם. אז צריך להבין, הבית משול לבית המקדש, והשולחן שלנו לשולחן כמו שהיה בבית המקדש, והאישה היא כמו כהן גדול, שמעושה את הפרשת החלה, היא כמו הכהן הגדול שעושה את לחם הפנים. כשמכינים אותה חלה צריך ממש לכוון ולרצות לעשות את זה בשמחה ולעשות את זה בנקיות, ויש כאלה שאפילו מתלבשות ככה בבגדים מיוחדים לכבוד הפרשת החלה, כי זה באמת מצווה חשובה ומכניסים כוונות, ואמא שלי זכרונה לברכה תמיד הייתה מכניסה כוונות טובות, ומה שהיו מרגישים את זה באוכל. טוב, אז אנחנו ממשיכים לדברים הטכניים יותר. אני אמרתי כמה דברים כלליים, אני יודע שזה מעט, אבל זה רק הקדמה לשיעור, אז אנחנו נמשיך הלאה עכשיו, קצת לראות את ההלכות עצמן, בואו נתקדם. אוקיי, אז אנחנו בפרק של חלה. אז המקור למצווה בתורה היא ראשית אריסותיכם, חלה תרימו תרומה. אז צריך להפריש חלה מכל אריסה ולתן אותה לכהן. אריסה הכוונה מבצק ולתת לכהן. משורשי המצווה לפי שחיותו של אדם במזונות ורוב העולם יחיו בלחם, רצה המקום לזכותנו, המקום זה הקדוש ברוך הוא, רצה לזכות אותנו במצווה תמידית בלחמנו כדי שתנוח ברכה בו על ידי המצווה ולמצאת העיסה מזון לגוף ומזון לנפש. בעצם תחשבו, כיום אנחנו עוד יכולים לקנות לחם בסופר, בזמנם רוב האנשים היו מכינים חלה בבית, זה אומר, לחם בבית, זה אומר שכמעט כל יום היו זוכים למצווה החשובה הזאת, שזה בעצם מצווה שהיא תכלס מאוד קלה, אתה מכין לחם, פשוט תפריש חתיכה קטנה, זה הכל. אוקיי, וכדי שינוח לנו ברכה על ידי המצווה. נותן לנו ברכה. יש את זה, נותן ברכה מאוד מאוד גדולה הדבר הזה. גם למען יחיו בו משרתי השם העוסקים תמיד בעבודתו, והם הכהנים, מבלי הגיע כלל.
שאילו בתרומת הגורן יש להם עמל להעביר התבואה בכברה ולטחון אותה, אבל כאן יבוא חוקם להם בלי צער של כלום. הקדוש ברוך הוא נתן תפקיד לשבט לוי ובתוכם הכהנים. כל שבט לוי קודם כל אין לו חלק ונחלה, אין לו אדמה שהוא מעבד ומוטים מזה את לחמו. את כל הפרנסה שלהם מקבלים משאר השבטים. אז מה התפקיד אם כן של שבט לוי? אז כתוב בתורה שהשם הוא נחלתו, זה אומר שאין לך עכשיו איזושהי טריטוריה בארץ ישראל ששם אתה מתחבר לאדמה. אתה, הטריטוריה שלך זה בית המקדש. התפקיד שלך זה לקשר ולחבר את עם ישראל לקדוש ברוך הוא. איך אתה עושה את זה? קודם כל בעבודת המקדש, עבודת הקורבנות, עבודת הלוויים, אבל לא רק. אוקיי, עבודת המקדש זה שבוע פעמיים בשנה. מה עם שאר הזמן? שאר הזמן אתה עוסק בתורה ומלמד אותה לעם ישראל. זה התפקיד של הכהנים. זה לא כזה מודגש בתורה, אבל מי שקצת יסתכל יותר לעומק, התפקיד של הכהן זה להיות הקישור של עם ישראל הקדוש ברוך הוא וללמד תורה. מה הפרנסה שלהם? אז יש 24 מתנות כהונה, יש עוד סרטונים שאנחנו נראה אחד בסוף ועוד אחד שאני שם לכם בתיאור כדי לא להלאות ולא להאריך את השיעור מדי. אז אפשר לראות שם בתיאור של הסרטון, אני אשים את הכל מסודר. אז התפקיד של הכהנים, כמו שאמרנו, זה ללמד תורה. ומקבלים מתנות כהונה, ומתנה מאוד מאוד פשוטה זה באמת החלה שהם פשוט מקבלים אותו ואוכלים, בתארה כמובן כי זה קדוש. שאר המתנות כמו שמביאים פה את המעשרות וכולי, שהם צריכים עכשיו לקחת החיטה שהם קיבלו במעשר ולטחון אותה ולעבד אותה, פה הם מקבלים את זה ככה, מדיני המצווה. מה שאמרו זיכרונם לברכה במשנה מסרת חלה, שאין חיוב העיסה משנתן הקמח בעריסה, אלא החיוב משעת גלגול, שמערבבים את הקמח עם המים ומתחיל להיות בצק. וחמשת המינים הם שחייבים בחלה, כמו שדיברנו על חמשת מיני דגן שחייבים בברכת המזון, אז גם פה חמשת מיני דגן שחייבים בחלה. חיטים, סעורים, כוסמת, שיבולי שועל ושיפון, ומי שלא יפריש חלה בעיסה, מפריש אותה מן הלחם שנאמר באוכלכם מלחם. אם הוא לא יפריש, לא יספיק וזה, יכול גם להפריש עדיין אחרי שהלחם אפוי, אבל עדיף להפריש מהבצק. מלמד שהחיוב גם הלחם, החלה אין לה שיעור ידוע מן התורה, אפילו לא יפריש אלא כסעורה מן העיסה, התיכונת קטנה. פתר את כל העיסה שבעריסה מדין חלה. זאת אומרת, אין שיעור הכוונה, אין כמות מסוימת שצריך, שחובה, שכתוב, כמו בדברים אחרים, נגיד, מעשר זה 1/10, חומש 1/5, פה לא כתוב. אבל חכמנו חייבונו להפריש מן העיסה חלק 1/24, אוקיי? 1/24, זאת אומרת שאם אני מחלק את זה ל-24 חלקים, חלק 1 אני מפריש לכהן. והנחתום, שזה בעל מאפייה, שהוא עושה עיסתו למכור בשוק והיא מרובה, וגם הוא צריך להרוויח, לא חייבו לתת אלה לאחת מ-48, זאת אומרת חצי מהכמות שבן אדם פרטי צריך. הלאה. ונוהגת בזכרים ובנקבות, בארץ ישראל בלבד מדאורייתא, שנאמר באכולכם מלחם הארץ. אוקיי, מלחם הארץ רק בארץ ישראל. ומדברי סופרים, זאת אומרת מדברי חכמים, מדרבנן, להפריש חלה בחוץ על הארץ, אבל למה מפרישים חלה בחוץ לארץ? כדי שלא תשתכח תורת חלה מישראל. זאת אומרת שכל העניין של הפרשת חלה בחול, זה סתם כדי שנזכור איך עושים את זה, אבל איזה בתכלס שום משמעות באמת כמו שארץ ישראל. אז זה גם מצווה תלויה בארץ. אוקיי, עכשיו נעבור להלכות עצמן. אני מקווה שדברים היו מובנים, אם לא אפשר לעצור ולחזור עליהם. שוב, הלאה. מצווה להפריש חלה מן העיסה, קמח ומים שהתערבו ונעשו עיסה וניתנה לכהן. אמרנו, בחוץ לארץ מפרישים כדי שלא תשתכח תורה מישראל. אמרנו, שיעור החלה, משהו כסעורה אפילו לפחות, אבל מה שאמרנו זה 1/24. היום שהחלה הולכת לשריפה, למה הולכת לשריפה אתם תראו בסוף הסרטון, באופן כללי בגלל שצריך לאכול את זה בתערה, והכהן היום אין בית מקדש ואין כהן ואי אפשר לאכול את זה בתערה, יש להפריש משהו בלבד, אבל טוב שפעם אחת בשנה, וטוב בעשרת ימי תשובה, שיפריש מה שקבעו חכמים 1/48. אוקיי, אז כיום שאין כהן, אם יש כהן, אז 1/24, מה שאמרו פה. אבל כיום שאין כהן, 1/48 זה גם כן כבר הרבה, כי באמת לא עושים עם זה שום דבר, בעיקרון לוקחים גם צוצי. רק עיסה מחמשת מיני דגן מחויבת בחלה, ורק בלחם, אבל זה אופקניות או דובשניות פטורות מן החלה. לא עוגיות, אלא לחם. עיסה שנילושה במי פירות, יש מחלוקת אם צריכה חלה. אוקיי? עיסה, זאת אומרת בצק, שמשתמשו בשביל להכין את הבצק לא במים, אלא במיץ ענבים, במי פירות. אוקיי? לא במים. זה מה שנקרא חלה עשירה, אוקיי? וגם מה שבעצם ההוגיות יין שאוכלים, יש להם מחלוקת לקבל פסח, גם כן עשויים, למה זה מותר לפי חלק, בואו נעצור את זה רגע, נסביר את זה רגע. יש פה מי פירות, אוקיי? מי פירות זה אומר שבמקום לשים מים שמו מי פירות. עכשיו זה לא מחמיץ, אוקיי? והסיבה שאם אני אנחנו נדבר רגע על פסח,
הסיבה שיש כאלה שאוסרים זה בגלל שגם שוטפים את המכונה במים ויש נשאר קצת מים, וגם לא תמיד מי פירות האלה הם באמת נקיים, וברגע שיש קצת מים כבר זה מחמיץ את העיסה, ולכן יש הרבה אנשים שאוסרים לאכול בפסח את העוגיות יין האלה, את הפפושדו, ואוכלים אותם רק בערב פסח. אבל בגדול, באמת אם זה היה בן אדם בבית לוקח מיץ ענבים טהור בלי שום יין, בלי שום מים, ועושה איתו לחם, הדבר הזה כשר לפסח הוא לא חמץ, בסדר? סתם זה הערת אגב. נחזור. עיסה שנלושה במי פירות, יש מחלוקת עם צריכה חלה. לכן, בכל עיסה מסופקת עם חייב, אם יש ספק עם חייב, יפריש ללא ברכה. אז אם עושים את העיסה הזאת, כמו העוגיות יין שעושים, אבל זה עוגיות, אז לא, נגיד עושים לחם עם מי פירות, בגלל ספק צריך להפריש חלה, אבל לא מברכים בגלל שזה ספק. עכשיו שיעור העיסה. כדי להתחייב בחלב 43 ביצים וחמישית ביצה, ובמילים אחרות 1750 גרם. דרך אגב, אנחנו יודעים שכיום המינון הוא 1.66666, בסדר? יש שיטות שונות במקומות המחייבת חלה, ולכן אם מכינים בבית לחמים אוכלות או עוגות מכמות קמח כזו, יש להפריש חלה, בסדר? גם 1.666, שזה קילו ושני שלישים. כשקונים לחמים, פיתות, חלות או עוגות ממאפיות וקונדיטוריות, צריך לבדוק שיש תעודת הכשר שיפרישו חלה. אם לא יפרישו, חייבים להפריש חלה מן הלחם. בסדר? ברור. אוקיי, אבל חשוב לדעת שאם אנחנו יודעים שהמקום לא הפריש חלה כמו שצריך, אנחנו נפריש מהלחם עצמו, כמו שאמרנו. מי ששכח להפריש ונזכר לאחר שנאפה הלחם, יכול להפריש מן הלחם כשהוא מוכן. עדיף מהבצק, אבל אפשר, כמו שאמרנו. מי ששכח להפריש ונזכר ביום שבת, בחוץ לארץ יכול לאכול מן הלחם וישאיר קצת ממנו הפריש ומוצא שבת. כן, בחול עכשיו הוא קנה לחם, וואי, לא עשיתי חלה או שאין איזה חלה. אז בחול הוא יכול להפריש קצת ולאכול, ואז מוצא שבת להגיד זה הפרשת חלה, כי אמרנו שבחול זה רק כדי שלא ישכרו את המצווה, אז בסדר. אבל אם זה בארץ ישראל, אין לו תקנה, ואסור לאכול בשבת מן הלחם, כי אסור לתקן דברים בשבת. אם אני עכשיו מפריש חלה, או עושה מעשרות, זה גם דבר שאסור לעשות בשבת, אוקיי? אסור, אז הוא לא יכול, צריך לחכות למוצא שבת. כן, בן אדם כתב תפוזים, הכניס לבית, שקית תפוזים שהוא כתב בחצר שלו, לא הפריש תרומות ומעשרות ונכנס שבת, הוא לא יכול לאכול מהתפוזים האלה, כי הוא לא הפריש ואסור להפריש בשבת. אותו דבר לגבי החלה, גם כן לא יכול להפריש חלה בשבת. דרך אגב, להפריש, לפרוש. לפרוש זה להבדיל, שאני מפריש חלה, לוקח את הבצק שלי, מפריש ממנו חלק קטן, מבדיל ממנו חלק קטן, והופך אותו לקדוש. אוקיי, זה המילה הפרשה, זה המשמעות שלה. לפני הפרשה יברך, ברוך אתה השם, אשר אלוקינו מלך העולם, אשר כדי שנו מצוותיו ועצמנו להפריש חלה תרומה. ויש אומרים חלה מן העיסה, שתי גרסאות של הברכה. הלאה. אוקיי, זה שאלות חזרה. אז נסכם. נסכם בסוף. בואו נענה על השאלות ביחד. מהו שיעור חלה מהתורה? אמרנו, כל שיעור. מה שיעור החלה שאנו מפרשים היום או מדוע? קטנה ביותר כי בכל מקרה נשרפת. אמרנו. איזו עיסה חייבת בחלה? חמשת מיני דגן של לחם. כיצד יפריש מעיסה מסופקת עם זכה הפרשה? אם יש לו ספק, יפריש ללא ברכה. אמרנו מי פירות וזה. מהו שיעור העיסה החייבת בהפרשת חלה? 1750, ואמרנו שכיום זה גם 1.66666, יענו קילו ושני שליש. מי שקיבל, מי שקיבל לחם שיודע שלא יפרישו ממנו חלה, מה עליו לעשות? הוא צריך להפריש מן הלחם כשהוא מוכן, אמרנו. מה דין לחם שלא יפרישו ממנו חלה ונזכרו בדבר ביום שבת? אז בארץ ישראל אסור לו לאכול מן הלחם בשבת, בכל להפריש קצת מן הלחם כדי שיפריש ממנו מוצא שיפה. זה התשובה הנכונה, א'. יופי. עכשיו לסיכום. אז ראינו שחלה, המקור של המצווה, הפרשת חלה, זה מהפסוק הזה, ראשית אריסותיכם חלה תרימו בתרומה. אמרנו שנותנים את התרומת לכהן, את החלה לכהן, כי בעצם התפקיד שלהם זה ללמד תורה, ואין להם נחלה, ואנחנו נותנים להם ומקיימים אותם. אמרנו שמצווה שזמונה לנו תמיד, וזו מצווה גדולה שמכניסה לבית הרבה ברכה ולגוף, ומכניסים בזה הרבה הרבה כוונות. אמרנו שהשיעור להפרשת חלה הוא 1.6666 קילו ומעלה. כמה מפרישים? מפרישים קצת. זה רק על לחם ולא על עוגות, חמשת מיני דגן. לא מפרישים חלה מעוגות וסופגניות ודברים כאלה, רק מלחם. ואם לא יפריש בזמן שעשה את הבצק, יכול גם להפריש מהלחם המוכן. אבל אסור לאכול בלי הפרשה. אוקיי? נראה לי שזהו. אז אנחנו עכשיו נראה לסיכום איזשהו סרטון קטן. קצר ככה לסיכום, ואני אשים לכם עוד סרטון יפה של 10 דקות של הפרשת חלה שעשתה, היא מדברת הרבה מאוד לרבנית ענת, מה השם של השנייה? כן, הרבנית ענת בן ארי, גם את הסרטון שלה מומלץ מאוד לצפות בו, אני אשים לכם בתיאור. קיצור, תסתכלו על התיאור, אני יודע שזה יכול לקחו לכם אפילו הפסקה אם קשה לכם ברצף את תיאור את הסרטונים,
כי זה דברים, זה מצווה מאוד מאוד חשובה, מצווה יסודית מאוד. אם אני אוסיף עוד משהו קטן, אז אדם הראשון, ידוע שחווה נתנה לו את עץ הדעת, ואז שניהם אכלו וכולי. וזה שנתנה לו משהו שהוריד אותם, שניהם ירדו בדרגה הרוחנית שלהם בגלל האכילה מעץ הדעת, אכלה מחזירה אותם, אוקיי, לאט לאט מחזירה אותנו. וזה אחת המצוות דווקא של אנשים שהן ככה מתקנות את העולם על ידי הדבר הזה, וזה זכות גדולה, כל פעם שעושים הפרשת חלה זה דבר עצום, ויש לו סגולות רבות לאין שיעור. ואני אגיד לכם את האמת, אני עכשיו ישבתי, לפני שאני ישבתי להקליט לכם את השיעור, ישבתי די הרבה, והסתכלתי על דברים, וניסיתי ככה לתת לכם כמה שיותר, ואת הדברים הנכונים, שבאמת הצליחו להבין את הדבר הגדול, ואת הגדולה האדירה שיש במצווה הזאת, מקווה שהצלחתי. אז בואו נראה סרטון סיכום קצר. אוקיי, סרטון של מכון התורה והארץ. במשך מאות שנים עבדו הכהנים בבית המקדש וחיפרו על עם ישראל. השם ציווה את עם ישראל לדאוג לפרנסתם על ידי נתינת 24 מתנות כהונה. אחת ממתנות אלו היא חלה. כשאדם לש עיסה מחמשת מיני דגן שיש בה שיעור חיוב, עליו להפריש חלק ממנה ולהרים אותה תרומה לכהן. המצווה חלה דווקא על העיסה לפני שנאפתה. אבל אם שכח ולא הפריש, אפשר לקיים את המצווה גם לאחר האפייה, בתנאי שיצרף את כל הכיכרות שיצאו מאותה עיסה ויפריש מהם ביחד. עיסה שלא הופרשה ממנה חלה, אסורה באכילה. מצוות חלה נוהגת מהתורה רק בארץ ישראל, וחייבים בנשים וגברים כאחד. אך כיוון שהמצווה מגלה, בנוסף לקדושת הארץ, גם את קדושת הבית היהודי, האישה שהיא עיקרו של הבית, קודמת לאיש במצווה זו. בימינו, כל עוד חלק מאחינו יושבים בגולה, חיוב המצווה הוא מדברי חכמים. וכל עוד אין בית מקדש ואין כהנים טהורים שרשאים לאכול את החלה, נוהגים לשרוף אותה או לעטוף היטב ולהשליך להשפע. בתפילה שנזכה לשוב במהרה לבית המקדש ולראות כהנים בעבודתה. אני אגיד עוד משהו שנזכרתי בו עכשיו. האישה, לכהן הגדול בבית המקדש יש שלושה תפקידים. להטיב את הנרות, שזה מקביל למצוות נר שבת, להכין את הלחם הפנים, שזה מקביל לחלה, ולהקריב את הקורבנות התמיד, שזה מקביל למצוות תארת המשפחה, מצוות נידה. ואנחנו רואים שהאישה בבית, כמו דברתי מקודם, שהיא כמו הכהן הגדול, אז באמת רואים את ההקבלה בין הבית הפרטי של כל יהודי לבין הכהן הגדול בבית המקדש, שבעצם כל אחד מאיתנו יכול להיות כהן גדול. ותמיד שמדברים על עבודות הבית הסיזיפיות שחוזרות על עצמן יום ביום, אני פותח את מסכת יומא, שם מסופר איך אנשים היו רצים בשביל עבודות המקדש, היו עושים הגרלה, ומי ש... לפני שעשו הגרלה אנשים פשוט, היה כזה חוק, מי שמגיע ראשון מקבל, אנשים רצו, עד שזה ממש ככה היה מישהו נפצע, ואז עשו הגרלות. ואז שאתה מסתכל לראות מה הם עשו שם, אתה רואה, זה עבודות ניקיון וכל מיני דברים כאלה, אז אתה אומר, מה, זה רצו? כן, כי כשאתם מבינים מה זה עושה ואת החשיבות של זה, אז אנחנו רצים גם לדברים פשוטים. טוב, אז בנות יקרות, אנחנו מסיימים פה. אני שם לכם את הסרטונים שראינו וגם סרטונים שלא הראיתי לכם, כי אני לא רוצה לחפור עם אורך של שיעור ארוך מדי. ממליץ לראות, ממליץ לקרוא, גם את התמלול של השיעורים שאימא שלי זכרונה לברכה מסרה ברדיו, אני גם מוסר פה. בתיאור הסרטון, מוזמנות לקרוא למי שרוצה. שיהיה לכם יום נעים והרבה הרבה שפע והרבה בריאות. להתראות.